אני הבאתי את כל קבוצת הקוואי. לא אכפת לי מה המשפחה שלי תגיד, אני אוהב אותך קרובי. אני אוהבת אותך ללא היסוס, גם כמו ברכיבים שלך זה סוס. שמתי קצת. קרובית ונקנית נגד כל הסיכויים, קרובית ונקנית לעולמי עולמים. נו ארמונד! היי. מה? כשהמון אנשים שרים בו זמנית, פותחים את הפה גדול עדיף אחרי השיננית. זה נהיה עוצמתי כמו בוסם במונית, רק ככה עוד נציל את בגיריונית. מה כל כך דחוף שאתה צריך להוציא אותי באמצע? אין לך טיפה פרטיות ואין לו כבוד למסורות של עמים שהם לא שלך. אני אפילו הולך לשאול למה אתה נראה ככה מרוב שהמצב חמור.